רפי היקרים, משפחה יקרה, אורחים נכבדים. חני ורפי, אתם עכשיו בונים את המשפחה שלכם, את הבית שלכם, כאן ממש בפתחה של ירושלים, בסיפה של ירושלים, כמה ימים לפני יום ירושלים. יום ירושלים זה יום שמסמל חיבור בין שני חלקים שהיה ביניהם געגוע, ומצליחים להתאחד שני החלקים של ירושלים, וכאן גם ביניכם יש פה שני חלקים שיוצרים שלם, והחיבור הזה הוא חיבור נפלא ממש. יש כמה דברים שמשותפים לירושלים ולכם. דבר ראשון, החיבור. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, עיר שעושה כל ישראל חברים, חברות, חיבור. אבל זה לא סתם, כי ירושלים זאת עיר שבאה מאהבה. אנחנו יודעים שירושלים נחרבה בגלל שנאה, והיא תיבנה באהבת חינם. בשביל שהעיר הזאת תגדל, צריך להוסיף בה כל הזמן אהבה ורגישות ואכפתיות. זה מה שבונה אותנו כעם כאן בארץ הזאת, וזה מה שבונה גם אתכם. אבל אני חושב שגם השמחה שלכם, תכף אנחנו נקרא את 7 הברכות, ואחת הברכות היא ברוך אתה השם, משמח ציון בבניה. ציון, ירושלים שמחה בשמחה שלכם, שמחה של הבנים שלה שבאים מגלויות שונות, מתחברים כאן ביחד ובונים את ההמשכיות של עם ישראל, וזה באמת דבר נורא נורא מרגש. תראו, לבנות זה לא קל. לא לבנות עיר, ובטח גם משפחה, זה דבר שדורש המון המון השקעה. הרבה נתינה, הרבה רגישות, אכפתיות. דברים נבנים בשום שכל, עם לב גדול, ומהיכרותי אתכם אז יש לכם באמת המון כוחות של אהבה ורגישות ואכפתיות. דברים שישמשו אתכם בעתיד בעזרת השם בבית שלכם שאתם עכשיו בונים. בנייה של בית היא גם בנויה על יסודות. יסודות גם באים מהדורות הקודמים, באים מההורים שהביאו אתכם לעולם. אנחנו כאן גם זוכרים את אבא שלך, זיכרונו לברכה, גבריאל, אבא של רפי, שלא זכה להיות פה בגופו, אבל בערכים שלו וברוח שלו מלווה אתכם, ילווה אתכם. ואני רוצה באמת בשם כל הקהל שנמצא פה ונורא אוהב אתכם, בא לשמוח איתכם, לאחל לכם שביחד אתם תראו המון אהבה והרבה שמחה, הרבה ברכה, בריאות ואושר משותף עד 120. מזל טוב. אנחנו עכשיו נתחיל בברכות האירוסין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. רפי תשתה, תן לאמא של חני ותתן לחני. אז זהו, זה הרגע להוציא את הטבעת שהוכנה במעוד מועד. אתה יכול להראות אותה קודם לעדים, לראות שהיא באמת שווה פרוטה, קצת הרבה יותר מפרוטה. רפי, אתה מוזמן לקדש את חני בשמחה ובאהבה ובכוונה גדולה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת.
השיטה זאת. אז הנה, אנחנו יודעים שבעצם אחד היסודות הכי חשובים לנישואין ולבית זה מחויבות. אתם מתחייבים אחד לשני, והכתובה שאנחנו נקרא היא מבטאת את המחויבויות שלך, רפי, כלפי חני. אנחנו נקרא חלק מהכתובה ותרגום סימולטני לעברית, כתובה בארמית. עוד יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים קול ששון וקול שמחה, קול חתן וקול כלה. אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. בשישי בשבת, ב23 יום לחודש אייר, שנת 5770 לבריאת העולם, למניין שאנו מונים כאן למושב אורה, אנו עדים איך החתן רפאל בן אבריאל למשפחת לובינסקי וולך אמר לכלה, חני בת הנוער מול לבית ג'והרי, יהי לי לאישה כדת משה בישראל, ואני בעזרת השם אעבוד ואוקיר ואזון ואפרנס וחלקן אותך כמו שעושים גברים יהודים שעובדים ומוקירים וזנים ומפרנסים את נשיהן באמת מכל הלב בכנות. וכאן יש התחייבויות ממוניות מסוימות שנכתבו קודם, והעדים מעידים שנעשה פה באמת קניין על כל מה שכתוב כאן, והכל שריר ובריר וקיים. אז נאום בועז בן שלמה אברהמי עד, נאום נחמיה בן מאיר שמואל עד, וגם אני החתן, כלומר אתה החתן, רפאל בן גבריאל וולך. אז הנה, זאת הכתובה, ניתן אותה בבקשה לחני. תני לאמא, ואפשר לשמור במגירה, אין צורך לפתוח אף פעם. תראו, אם יש זמן שמתאים לברך בו שהחיינו, זה חתונה, בטח שאצלך רפי, בכל השנים. אז הנה, יש לנו פה הזדמנות לברך על טלית חדשה, ולהתכוון גם על המשפחה החדשה, על הבית שאתם עכשיו בונים. תברך קודם על הטלית ואחר כך שהחיינו. אלוהינו מלך העולם, שקידשנו מצוותיו וציוונו להתעטף את עליו. אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והגיענו,